מעט, תודה. אוקיי, תקשיבו לזה. האם מדובר במהפכה של ממש ונמצאה הנוסחה להורדת יוקר המחיה? כמעט ולא תמצאו כאן מותגים. המודל לגמרי חברתי, והיה עד 40 סניפים בכל הארץ. הראשון נפתח בסדרות. האם זהו באמת הסופר הזול בישראל שמצא את הנוסחה להתמודד עם המחירים היקרים? יצאנו להשוות. רינת ספיבק בצרכניית העיר בסדרות, הצרכניה החדשה, שרון אמן בסניף רמי לוי בבני ברק. שלום לשתיכן. שלום שרון. קודם כל אלייך רינת, ככה התרשמות מהמקום החדש שם? תשמע, אני קצת התאהבתי במקום הזה. סך הכל שילוב של סופר גדול ומכולת ישנה וקטנה של פעם. יש כאן פחות או יותר 200 מטר רבוע, וכרגע יש תנועה דלילה של אנשים, אבל שלא תטעה, המקום הזה נחנך לפני חודש, ובכל שבוע מספרים לנו כאן שיש גידול של הקופה ב100%. וואו. על מנת להיות חבר מועדון, תדע לך שאתה תצטרך להשקיע 100 שקלים בשנה, וגם להתנדב כשעתיים בחודש, ואז אתה מקבל בעצם הנחה של 15% סך הכל על כלל המוצרים, ככה שזה שווה ביותר. מה שכאן חשוב לדעת שאתה לא תפגוש כאן מותגים מוכרים כמעט. אלית אתה לא תראה כאן, שטראוס אתה לא תראה כאן, טרה ממש מעט. מה שכן, אז אתה תראה מותגים כמו למשל, הנה למשל מיטב, מיונז אמיתי. זה אחד המותגים שמוכרים כאן של מיונז. יש לך את המותג של מטבל, אבקת מרק בטעם עוף. יש לך כאן דגני בוקר של טעמן, שזה בעצם תחליף למה שאנחנו מכירים. כלומר, יש כאן בעצם כל מיני מגוון של מוצרים. תחליפים אחרים. כן, תחליפים אחרים, לא החברות הגדולות שחולשות על כל הרשתות שיווק הגדולות. זאת השיטה. שלחנו את שרון אמן למקום שאמור להיות אחד הזולים בישראל, רמי לוי. שרון, מה את אומרת? הימור שלך מי מנצחת כאן? לגמרי, אם כי אני ניסיתי ככה להביא את המוצרים הכי זולים שמצאתי, אתה יודע, כאן בסניף הזה צריך לומר, זה סניף גדול, יש כאן הנחה לכמויות, כלומר, ככל שתקנה יותר, גם תקבל מחיר טוב יותר, אבל עדיין, לדעתי, רינת מנצחת, אבל בוא נראה. בואו נבדוק בדיוק, אחד-אחד, המוצרים שבדקתן. אז טוב, אני אתחיל. בואו נתחיל עם חלב ליטר, המחיר כאן הוא 4 שקלים ו30 אגורות. אני בטוחה שאני מנצחת כאן, שרונה. של איזו חברה אגב, זה רינת? טרה. מקודם דיברנו על מותגים גדולים, כאן בגלל שזה חלב, אז כמובן שזה כן יהיה טרה, שטראוס או תנובה. אוקיי, שרונה, אצלך? 5 שקלים ו40 אגורות, וזה נחשב מחיר בהחלט זול, אבל רינת ניצחה. בואו ננסה לתת לכם עם טונה, ככה אולי תנצחו שם, רביעייה, מארז של רביעייה ב-16 שקלים ו90 אגורות. מה איתך, שרונה? פה זה 26 שקלים ו90 אגורות. שוב, מחיר יחסית זול לאזור שאנחנו נמצאים בו, אבל עדיין יקר יותר. כן, מאוד יקר משמעותית. משחת שיניים. זה לא רק משחת שיניים, שרון. בנוסף למשחת שיניים אתה מקבל גם מברשת שיניים במחיר שהוא לא יאמן. רגע, 5 שקלים ו20 אגורות לשני הדברים הללו. אני שוקלת בעצמי להביא כמה למרכז. אצלנו זה 13 שקלים ו80 אגורות. רק צריך לומר שאם תרצה מברשת שיניים בנוסף, תצטרך לשלם עוד כ-20 שקלים. בהחלט יקר. לא יאומן. מלפפון במלח, תניפו שם? כן, מלפפון במלח 4 שקלים ו20 אגורות. תוספת של 20% חינם. איזו חברה? פרי חן. אוקיי, שרונה? כאן מצאנו של קבוצת יבנה ב9 שקלים ו10 אגורות. שוב, אין פה בכלל תחרות. משמעותי מאוד. משמעותי. פסטה? כן, ופסטה. פסטה של מותג באמת שאני לא מכירה, סופיה, 2.5 שקלים. סך הכל ל500 גרם. מחיר זול ממש. שרונה, אצלך? פסטה של אוסם, 4 שקלים ו90 אגורות. רק נאמר שרמי לוי עושה מבצע שאם אתה קונה כמות, המחיר יכול לרדת עד 4 שקלים, אבל עדיין יקר יותר. אני עוברת לשקדי מרק, 400 גרם, 6 שקלים ו20 אגורות, של חברת... זה לא רשום החברה, איפה היא? תחפשי טוב, כנראה מותג באמת לא ידוע. חטיפים מן הטבע. חטיפים מן הטבע. אוקיי. אנחנו המשכנו עם אוסם, 9 שקלים ו80 אגורות. שוב, יש מבצע כאן ברמי לוי שזה יכול להגיע כמעט ל8 שקלים, אבל עדיין יקר יותר. נכון, ב3 שקלים ומשהו יפה. נסתפק בזה, שרונה ורינת. ניצחת. תודה. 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 עכשיו ליזם של הצרכניה החברתית הזאת בסדרות, ניר להב קוראים לו. שלום לך. שלום וברכה. תן לנו ככה את החזון שלך ב30 שניות. החזון שלי ב30 שניות זה ליצור מערכת, רשת של סופרמרקטים חברתיים, שנותנת מצד אחד מחירים הכי הוגנים והכי זולים שיש בשוק, מאגדת בזה את הכוח של הקהילה,
ומהצרכן עד הספק פועלת בהגינות ובשקיפות לטובת כולם. ובפועל בינתיים הסניף בשדרות זה המודל, מה שראינו עכשיו, זה מצליח? אפשר לעשות את זה בכלל בכל הארץ? מצליח, זה עוד מוקדם לדעת. זה מודל שכרגע מביא בשורה במובן הזה שהסופרמרקט הוא של התושבים, והמחירים שם בין 15 ל-17% יותר זולים מכל סופר אחר בשדרות, ואני רוצה לחשוב גם בארץ. ואיך עושים את זה? מה, פשוט לוותר לגמרי על המותגים שכולנו מכירים, שטראוס, אוסם, תלמה, תנובה, אתה מוותר עליהם כמעט לגמרי, ראינו עכשיו. אז קודם כל זה לא כל כך פשוט לוותר עליהם, כפי שכולנו יודעים, אבל אם תיכנס לחנות, אני מניח שמעל 90% מהמוצרים אתה לא תכיר. אני גם לא מכיר, לאט לאט אני מתחיל להכיר אותם, אז יש אורז ויש קמח ויש בשר ויש מוצרי חלב, חלק גדול מהמוצרים, שמות פחות מוכרים. יש בכל זאת שכר דירה, עובדים והוצאות שוטפות. יש עובדים והעובדים מקבלים שכר הוגן פלוס, ויש שכר דירה ומשלמים שכר דירה. אנחנו מביאים פה מודל אחר. אני יכול לספר את הסיפור של משפחת בן חמו בשדרות, נהג מונית. שבעל הבית שלנו, שהחליט לתרום לנו חלק מהנכס. זה איזשהו משהו שהוא כלל ארצי, ספקים שבאים לקראתנו. אני לא אעשה פרסומת לאף אחד, אבל כולם רואים בזה משהו חברתי, כולם ירוויחו קצת בהגינות וביושר. ולסיום, מאיפה זה בא לך? כלומר, מה הרקע שלך? זה משהו שהבית פה שנים רבות אחורה? אתה יודע, בוער בך? אני בקיבוץ. אוקיי. ואני מאמין גדול בכוחה של הקבוצה, של הקהילה. גייסנו תורמים גדולים מניו יורק, מוושינגטון, מהעולם, מישראל, בני לוין, איציק דנציגר ואחרים, על מנת בעצם ליצור מצב שבעוד כמה שנים נוכל ליהנות מהצד ולתת לעסק הזה לעבוד כמשק סגור של התושבים עצמם. שדרות, ערד, ירוחם, בית ג'אן, איפה שלא נקים. היעד להקים 40 מקומות, כל 6 שבועות לפתוח חנות. יפה, נמשיך לעקוב וכמובן שיהיה בהצלחה. תודה רבה לכם. טוב, מילה של הפרשנים. תראו, מתברר שבאמת כשמוותרים על המותג והולכים למותגים פרטיים או למותגים פחות מוכרים, אז יש פער משמעותי. מה יוסי? בהחלט, יש מחיר למותג. מותג אתה משקיע בפרסום, אתה בונה מותג, זה עולה הרבה כסף לתחזק את המותג, אז יש לזה הצדקה. אבל אני חושב שקודם כל צריך להגיד שפו ליזם, מהלך מבריק, מצוין. בואו נקווה שזה יעשה למחירים באמת איזושהי מהפכה. ראינו את זה עם הקפה. אינשאללה, נראה את זה גם בזה. ויכול להיות שגם רמי לוי ושופרסל, אגב, ברמי לוי יש מותגים פרטיים גם, שהם יותר זולים מהמותגים שראינו בסניף הספציפי הזה בבני ברק, אבל גם אחרים פשוט יוותרו יותר על המותגים האלה, ויתנו לנו את הדברים הזולים יותר, לא? כן, יש להם אבל גם כוח קנייה מאוד משמעותי, הרבה יותר חזק משלהם. כרגע מדובר בעיקר על עזרה, הם מקבלים סיוע, תרומות. בואו נראה איך זה מחזיק לאורך זמן. אני לא כל כך בטוח שבתחרות האמיתית בשוק, מול אותם הגופים הענקיים שיש להם יתרונות מבחינת יכולת הקנייה שלהם והניהול באמת של מסה גדולה, יהיה להם כל כך פשוט בתחרות, אבל הלוואי שהם יצליחו. אוקיי, יניב? בגדול מבחינת תחרות וכל העניין של מזון, צריך לזכור, פעם, בדיוק לפני, אני יודע, פחות מעשור. heavy discount זה היה בערך, אני יודע, 30% בערך מהשוק, היום זה כמעט כל השוק, והולכים עם זה קדימה. אז בגדול מבחינת להצליח זה יכול להצליח. גם בהתחלה שאמרו ששופרסל הגדולה תילחם ברמי לוי וברשתות האלה, היא לא הצליחה להילחם. השאלה השנייה שצריך לשאול, אבל קוראים לזה סופרמרקט חברתי. עכשיו, למילה חברתי, יש לנו הרבה פעמים קונוטציות של אם זה חברתי, אז לא צריך להרוויח. הקטע הוא שגם מלכ"רים כביכול מרוויחים כסף, וזה הולך איפשהו למנהלים. עכשיו, עסק כעסק חייב ניהול וחייב ניהול טוב. ואם ישמרו שם על ניהול טוב, ויהיו שם משכורות בסך הכל טובים למנהלים ומנהלי ביניים וכו', והמערכת תעבוד כמערכת, היא בהחלט יכולה להצליח, אבל בלי ניהול ובלי מערכת אי אפשר לנהל 40 סניפים ויותר. זה גם אבל שינוי דיסקט אצלנו, ללכת למותגים הפחות מוכרים שגם נמצאים בסופרים, שאנחנו בדרך כלל מבקרים בהם, רק למטה במדפים מוסתרים, בכל מיני מקומות שלא מגיעים אליהם. זה קורה, אני חושב, היום כמעט בכל העולם, מה שמפתיע שזה קורה בישראל. הצרכן הישראלי פתאום הפך לצרכן חושב, בודק,
מהיום שיש לנו את הסמארטפונים ביד ואנחנו יכולים להשוות מחירים, אנחנו למדנו להשוות מחירים על כל דבר, ואנחנו יכולים לוותר גם על מותגים. זה קורה, אגב, לא רק בישראל, בכל העולם. כן. אני מאמין שזה יכול לעבוד. בקיצור, מילה שלכם, ממש במילה לסיום, 40 סניפים של הסופר החברתי הזה ברחבי הארץ, זה פותח מחדש את התחרות בענף הזה? מעט מדי. מעט מדי. זה טיפה בים, אבל עצם העניין שהולכים על white label, שמבינים שאפשר לצאת מהמותגים, זה בהחלט תחילת הדרך, ואם הם יצליחו לעשות פריסה טובה, בהחלט מסר חשוב. תישארו איתנו, עוד מעט נחזור.